הקשיבו לי בניי, אנחנו נמצאים בזמן מיוחד מאוד. הקשיבו לי בניי, האנושות זקוקה לנו נועשות. לכו ולמדו אותם מה שלימדתי אתכם, הכניסו אותם באהבה לטוב לבכם. כל מה שקיבלתי ממורי, כל מה שספגתי מרבי, אני נותן לכם את כל מה שבי. אני אהיה איתכם עד סוף דרכי. כל מה שקיבלתי ממורי, כל מה שספגתי